שרים, היא מצטרפת לבית"רים שישה, והיא עושה לי הרגשה. זאת הגיטרה, זאת הגיטרה. אתם טובים בחרוזים? מי הכי טוב? הבנים או הבנות? הבנות? אז אני מזמין אתכם לתחרות החרוזים. מוכנים? מתחילים! מה מתחרז עם משקפיים? נכנסיים! נעליים! אופניים! וכפיים! מה מתחרז עם חלון? בלון! סבון! אלון! חינבון! מה מתחרז עם יופי? סופי! מה מתחרז עם דורמי? עם מה? עם מו? מה? אימי! אני! דורמי פסול, אני דורמי, זה הכל וזה בשמי, השירים הם עולמי, שר לכם ולעצמי, קוראים לי דורמי, מה שלכם ומה שלומי, השירים הם בליכם, תגלו. הבאים לתוכנית שלי. מה שלומכם? הכל בסדר? אפשר כבר להתחיל? אז מחיאות כפיים לכם. אנחנו מתחילים! איזה כיף. הגעתי.